משפחה לתפארת המדינה, לעבוד 40 שנה, לצאת לגמלאות ולסיים באירוע מכריע במשפחתי, המתבטא בכך, אומר יהושע, שנכדי אביעד, שזכה לשרת בחיל הים שלנו. הייתי אומר שזה חלום. הוא ממשיך. במהלך ההיסטוריה של העם בכל הדורות יש עליות וירידות. ומהעבר שלנו ללמוד שמתוך העפר הזה קם העם היהודי בארצו. ועלינו לשמור על הארץ והמדינה. ואסור לנו ללכת שולל אחר הבטחות ועצות של עמים אחרים. יד מכוונת את מהלך ההיסטוריה, ואי אפשר לברוח מהגורל היהודי. בפרשת כי תבוא יש את כל התוכחות והעונשים של העם היהודי. ומה שעברנו זה רק חלק מזה. אבל בשיאו יש גם את הגאולה. סוף ציטוט של דברי יהושע. ולסיום, זכרך היקר לא ימוש, ותשמש לנו דוגמה ומופת כל הימים. המקום ירחם וינחם אותנו ויחזק את רוחנו על מנת שנמשיך בדרכי החיים ולא נוסיף דאבות. תהא נפשו צרורה בצרור החיים. יהי זכרו ברוך. שמה שבאמת עניין אותו זו אותה נתינה. מקודם אמר לי רבי ישראל שלא הקים לו שום אויבים. אז אני פשוט נזכרתי בדבר המדהים הזה של משה רבינו. כתוב שהיו מביטים אחריו